אחד התחומים שאנחנו בעיקר מתמודדים איתם זה בבית. בתוך הבית לאדם יש הרבה מאוד ניסיונות. למעשה כל המידות, כל התאוות, כל השיגונות שלנו עולים וצפים בתוך הבית. הרבה פעמים למעשה אנחנו מרגישים שלא אנחנו אשמים, המקום גורם. זאת אומרת, ההתרחשויות בתוך הבית, לפעמים זה האישה, לפעמים זה הילדים, לפעמים אנחנו באים לא רגועים ולא מבינים אותנו. וזה גורם להרבה הרבה מאוד ניסיונות. אחד היסודות הגדולים ביותר בהתנהלות הנכונה, בדרך הנכונה להתמודד בתוך הבית, זה לדעת לא לקחת ללב יותר על המידה. בדרך הטבע של האדם, של אנשים שקרובים לליבו, שבדרך כלל זה משפחה הקרובה, הם הכי קרובים לליבו של אדם, ככה שהם ברא את העולם. ואז מצד אחד זה ודאי שזה טוב שזה קרוב לליבנו, אבל מצד שני, בגלל שזה קרוב לליבנו, אנחנו לוקחים ללב מאוד מאוד כל מה שקורה. אמנם זה טוב וזה חשוב, כי זה אנחנו צריכים לקחת אחריות ולהשתדל לעשות תמיד את הטוב, אבל עם כל זה צריך לדעת שלהתפעל, להתרגש ממה שקורה בבית צריך מידה. צריך לדעת לא להתפעל ולא להתרגש יתר על המידה. מדוע? כיוון שברגע שאנחנו מתפעלים ומתרגשים יתר על המידה, בזה היצר הרע תופס אותנו, מפיל אותנו למידות לא טובות. שם הכעסים וההקפדות והקנאה והכעס, הכל יוצא בגלל ההתפעלות. בגלל שאנחנו כל כך חשוב לנו, אז אדרבה, זה מעורר את המידות הלא טובות. לכן, ודאי חשוב שיהיה לאדם חשוב כל מה שקורה בבית ושיעשה את כל מה שביכולתו. עם כל זה צריך לעשות את זה מצד כוחות הנפש, מצד התפעלות הנפש, לעשות לזה מידה נכונה. לא לקחת ללב יתר על המידה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.